ביום רביעי הקרוב זה קורה. אסתי גינסבורג, או בשמה החדש דורית גינסבורג, מתגייסת לצהל. אני לך טירונית גינסבורג, 30 שניות היית פה. אני לא יכולה לשמוע את המשפט הזה. אסתי, שתעלה על מדים, תשרת בבקום בחיל השלישות. אני אהיה בביטן של חיל השלישות בבקום, ואני אסביר לתיכוניסטים למה כדאי להם להתגייס. גינסבורג, מסתבר, מתרגשת מאוד וגם מפחדת מהעכברים בבסיס. יש לי הרבה חששות, אבל בסך הכל ההתרגשות והציפייה גוברים על החששות. מה את חוששת, נגיד, תני לי דבר אחד. שמעתי שיש עכברים גם בבסיס, כן, כן. פחדת מהעכברים? לא, מה פתאום? אני ממש בסבבה עם עכברים. בטח את פחד גם מהמקלחות המשותפות, דברים כאלה. כי היום בעידן הסלולרים וזה יכולים, את יודעת, אני לא צריך לספר לך. שהם התחשבו לי בקטע הזה, אני מקווה. בצילומי קטלוג החורף של טאג וומן, סיפרה לנו גינסבורג על צילומיה בהוליווד. היה מדהים, זה היה ממש כיף, כי זאת הייתה חוויית משחק הראשונה שלי. נו, וספרי קצת חוויות מהסט. טוב, 50 סנט הוא זבל, לא סובל את אותו מניאק. סתם. סתם. הוא הכי מצחיק בעולם. כן. הוא חמוד. כולם היו חמודים. ולמי ששאל את עצמו מה מצב הזוגיות של המלשבית, הנה התשובה. מה קורה איתה? היא פנויה במימלה? כן. כמה עכשיו אנשים ככה נדבקים למרקע ואומרים וואו. רגע, אז עכשיו אתה אומר שהמחזרים עומדים לעמוד מחוץ לדלת? כל היום? תגידי מה הדרישות ואנחנו נסנן. רוצה ככה, מלא פרחים, מלא שוקולדים, מלא מתנות יקרות, רק. אם זה לא מתנות יקרות, אז תשכח מזה. שיהיה חתיך, שיהיה בלונדיני. לא, שיהיה מכוער. שיהיה שמן, מקריח. כן, אלה הקריטריונים. I've noticed you around. ומבלונדינית אחת לבלונדינית שנייה. רותם סלע הצטלמה במתחם באזל לקטלוג החורף של לוצ'י, עונה רביעית ברציפות. סלע הצטלמה עם עוד שתי דוגמניות, שהקונספט הוא שלוש בנות שעושות חיים ברחבי העיר. בחודש הבא תטוס הפרזנטורית לאוגנדה, שם תככב בדרמה החדשה אבודים באפריקה לצד מושיק גלמין ועידן חביב. אנחנו מחכים. Would you go to bed with me?